כן, היום, תודה רבה. סיכום צריך לעשות גם. אני אעשה גם עכשיו סיכום. סיכום מה למדנו היום. היום למדנו סוג של סיכום קצר על מה שאמר, אבל בעיקר את עניין הקיטפין. אמר לנו שאותו דעת עליון, הוא נקרא עליון מכיוון שהוא משמש כדעת רק במקום העליון. איזה עליון מדובר? אחד משאלה לעתיק. אז הדעת כדי למשוך אור אבסג לטובת אבא ואמא, מתקיים רק בעלי עליון, הוא לא יכול לעשות את זה במקומו. כי במקומו הדעת שלו, שנקרא דעת תחתון, היא לא יכולה להתקבל במדרגה. כי אסור. איך היא תתקבל במדרגה? הרי אסור למשוך אור חוכמה, גרד חוכמה, כדי שתתקבל במדרגה. אז לכן כשהוא יורד למקומו, אז אותו אור חוזר שהיה ונכנס פנימה למדרגה ונוצרה בחינת הדעת, עוד פעם יצא בסוד דיקלה. מי זה היה דעת הזה? דעת דמזלה. שהוא כלול בתפארת דאריך. אז הוא לא יכול להתפשט תוך פנימיות הכלים של הרחנפין, של הגוף של הרחנפין. כיוון שיש את התיקון של גניזו דה אבבים. אז כשחוזר למקומו, יכולה יחזור למקומו ויעשה על זה זיווג. אז נתנו על זה את המשל. שאבא שנוסע באוטו, הבן שנוסע באוטו עם אבא, אחר כך רוצה לנהוג לבד. הוא אומר, לא, אתה לא יכול לנהוג לבד. כשאתה עם אבא, תנהג. אתה עולה למקום אבא, אתה יכול לנסוע איתו באוטו, לבד, אתה לא נוסע באוטו. כשאתה לבד חוזר למקומך ריחן פין, אתה לא יכול להשתמש בדעת הזאת. כי אז אתה תקבל לתוך הפרצוף שלך, לתוך הכלי שלך, אור שגרם לו שבירה קודם. ולכן היה לך תיקון שאתה לא יכול. כן. אבל כשהוא עלה לדעת העליון, אז הוא קיבל השלמת כלים, מוחין וכל זה, ואז הוא יכול לרדת למטה, לשמש כמו גדול. לא, הוא לא יכול, כי מה שהוא עלה למעלה כדי לקבל את הגדלות הזאת, זה רק לצורך השלמת כלים. כשהוא יורד למקומו, אז הוא רוצה להשתמש באור הזה כדי לקבל את האור בפנימיותו. אומרים לו, לא, ירדת למקומך, זה עוד פעם יוצא החוצה. כל פעם כשאתה רוצה לקבל אורות של גדלות, או רצונות של גדלות, אתה עולה למעלה. כשאתה חוזר למקומך, אתה אומר, אוקיי, אז בגדלות הזאת אני יכול להשתמש בעצם רק בצורה של החב דעלייה, לא בהחבה מקומם. ואז זו צורה אחרת לקבל את האור גדלות. איך מקבלים בדיוק את האור הגדלות? זה אנחנו נראה בחלק י"ד. בחלק הבא, שנראה שמקבלים את זה דרך למד בית נתיבות החוכמה, בצורה אחרת קצת, ולא בצורה רגילה שעושים זיווג בראש, פנים בפנים ומתפשטים למטה. זה אי אפשר יותר באצילות. אחרי שירדה הבינה בגרון, זאת אומרת אחרי שחזרו למקומה, וגם החגת שעלו לחב"ד, בעריך, ירדו חזרה למקומם. וגם המבים החזרו למקומם, שמלבישים על מקום החגת האלה, אז לכאורה הדיקנה ששימש שם, היה צריך גם לרדת לשם ולשמש בראש דעריך, אומר לו, הוא לא יכול לשמש בראש דעריך. למה? כי אחרי שירדה הבינה בגרון, ירד גם הדעת, שהוא היה תפארת, שעלה למעלה, ונתלבש בווק דעריך. איפה הוא התלבש? באחוריים, זה שליש עליון תפארת. שזה נקרא קיטפין. מי זה נקרא קיטפין? אם כך, אותו דעת שהיה למעלה, בבחינת המזווג, אותו דעת שבא מהדיקנה, כשהוא יורד למטה, לפנימיות, אז הוא הופך להיות בית קיטפין. מפה אנחנו רואים שיש דלת בחינות דעת בעריכה אנפין. ודלת בחינות הדעת האלה צריכים להבין.
אחרי הסבר האור צריך לעשות סיכום של דלת בחינות הדעת, שאת זה הוא מתחיל לעשות בסוף טור א' בעמוד א' ת' מ' ז', ואת זה אנחנו נעשה בעזרת השם בסעודה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, היום למדנו על המושג בית קיטפין, שלצורך הבנה של מושג זה צריכים לראות את ההבדל בין דעת עליון לדעת תחתון. נקודה הבאה, דעת עליון של ערך אמפין מתקיים בעלייתו לעתיק, ששם לצורך אור הבשג משתמש בדיקנה שבא בצמצום א' כדי למשוך אור אבשג. לבא, כשחוזר ערך אמפין למקומו, ששם צריך להיות מקום דעת התחתון, אין לו דעת כזאת שמזווקת בין חוכמה לבינה, דעריך. שהרי אסור לעשות כזה זיווג, ונעשה תיקון של הגבעת ראשי יחין כדי שזה לא יתקיים. על כן, מה שקורה במקום זה, הוא בית קיטפין, שהיא הדעת היורדת למקום אחוריים דשליש עליון דתיפרת, שזה נקרא קיטפין דעריך. נקודה הבאה, מכאן מתברר שאין דעת תחתון בראש דעריך, כמו שכן יש באבא ואמא וזו, וזעיר אמפין. נקודה הבאה, מכאן אנו לומדים, לא, מכאן אנחנו יכולים להבין טוב יותר מה הם דלת בחינות הדעת שיש בעריך, שאותם בעזרת השם, לא שאותם שעליהם נדבר בעזרת השם, בסעודת הסיום לחלק י' ג'. עד כאן היום, תודה.